יא שרגי, זה קצת לוחץ לי. איפה? כאן. שנייה, אני אשחרר לך את זה. זה צריך להיות מהודק. לא מדי. שרגי, זה נדקדק. סליחה, אני פשוט מנסה להדק לך. כן, אבל זה נדקדק אותי. אוקיי, נראה לי זה מצוין. איפה השני? זה היה כאן לפני רגע. יואו, מישהו לקח לי. היי, פישל לקח לי. פישל, באמת, אתה צוחק. מה אתה לוקח לילד את הרולרים? מה אתה קונה רק לילד את הרולרים? פישל, הילד סיים בית ספר עכשיו. למה רק הוא סיים בית ספר? כי רק הוא לומד בבית ספר. למה רק הוא לומד בבית ספר? זה נקרא, קנאת, האהבה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. לא קינאתי לו לגמרי. אני השארתי לו אחד. השארת לו אחד. אבל אי אפשר לעשות עם אחד שום דבר. כל הזמן אתה קונה רק לו דברים. קנאה זה מסוכן, תראה מה שקרה לקורח ועדתו. הם קינו במשה רבינו ואז הם נבלעו באדמה. באמת? יכול להיות שיצא לי עץ של קורחים? לא, אצל אדם כשהוא נכנס לאדמה, סוגרים עליו וזהו, הוא לא יוצא יותר. באמת? פישל, אני מבין שאתה מקנה, אבל במקום לחטוף, תדבר איתו, תנסה למצוא פתרון. לא כל מה שיש לשני, יש לך, ולא כל מה שיש לך, יש לשני. למשל, האופניים החדשות שקנינו לך? נכון, לג'רמי אין. ג'רמי, סליחה, אני מצטער. אני יכול לדבר איתך רגע? אני אבקש ממנו שייתן לי קצת. אוי, זה רעיון מצוין, תיגש אליו. ג'רמי, סליחה, אני מצטער. איזה ענף. סיכמנו שאחרי שהוא יסיים, הוא לא רק ייתן לי, הוא גם כן ילמד אותי. איזה יופי. בינתיים, שבת שלום. שבת שלום.